אוקיי, הסתכלתי, עבודת ילדים חדשה, זה בעצם סיפור מקורי. כמו שכולנו יודעים, כשכועסים אז הקוצים נתקעים, וכשלא מוותרים על הכעס הזה ונושאים אותו, בין אם הוא מתבטא בחוסר הסכמה, ויתור וכיוצא בזה, הקוצים תקועים. את העבודה בעצם שלי, לפרויקט אפים של מפעל הפיס, והסיפור מדבר על, או מספר על קיפוד קטן שפוגש את העולם מעמדתו שלו, לא נכנע, נאבק עליו, נאבק קצת יותר מדי ויוצא למסע הרס עצמי או הרס סביבה, ששובו מובטח אך ורק על ידי אהבת הוריו. המסע שלי לגלות את מה שמרתק אותי בעיניים קצת יותר תמות, הוא בעצם המפתח שלי לנסות ולהבין מה יכול לעניין ילדים. אין לי מטרה לחנך את הילדים, אין לי מטרה לומר להם מה נכון או לא נכון, אלא להוציא אותם למסע מתוך הזיכרון שלי. לעבודה קוראים ענן נוצה, יש 3 רקדניות שמופיעות. מוזיקה מקורית נכתבה על ידי דניאל סלומון, וטקסט עם שירה גפן. לא, גם אני רוצה שיהיה לי הכוח להשתנות. עבודה כמו שהדימוי שאנחנו נותנים לעננים, זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים עננים שמחליפים צורות, ואנחנו יכולים לדמות בהם נוצות או כבשים או מפלצת, ואיך אנחנו משתמשים בדמיון כדי להקל על עצמנו, כדי לעודד את עצמנו. אותן רקדניות ואותה במה הן עוברות במקומות שונים, עוברות בתחושות שונות, עוברות בנופים שונים, בסיטואציות אחרות, והכל מחליף צורה ומהות כמו באמת השתנות של עננים. תנועה ומשחקי דמיון ושינויי צורה, דברים שמאוד מחוברים לילדות, והילדות היא מאוד דינמית והילדות היא מאוד תנועתית. רצינו לעשות בעצם מופע שבדרך כלל כל המופעים שלנו מאוד מאוד גדולים וכבדים, שרצינו לעשות מופע קטן שיכול לרוץ בכל מקום, להגיע לכל מקום, לכל קהל יעד ולהיות נגיש יותר. ואני חושבת שהצלחנו לעשות איזה מין מופע מזוודה, מזוודה וחצי במלא קסמים. ועוד עגלה. אבל הצלחנו כן ליצור קסם ממעט מאוד משתתפים ומעט מאוד דברים מסביב. קודם כל עבדנו עם הצוות הכי ותיק של הלהקה, וצוות שאנחנו לא צריכים כמעט לדבר איתו, אנחנו רק פשוט נכנסים ביחד ומתחילים לשחק. וכל התהליך בעצם התחיל מתוך אהבה למה שאנחנו עושים, מתוך משחק, ומשם צמחה עבודה. זה בעצם העבודות הכי כיפיות נוצרות, והיצירות הכי גדולות נוצרות מתוך מהחוויות האלה. העבודה מדברת על ילד שהוא מסובב את המכנסיים, קוראים מסובב המכנסיים, שהוא כל יום שהוא קם בבוקר הוא לובש את המכנסיים קצת אחרת, מסובבים, שהריצ'רץ' הופך הצידה והכיסים מלפנים, ואימא שלו כל הזמן מיישרת וכשהוא הולך לבית ספר כולם צוחקים עליו. הנושא הוא משהו שבעצם כמעט כל ילד חווה אותו. היום זה מאוד פופולרי לעשות אבחונים וטיפולים, ויש מיליון אבחונים ומיליון טיפולים. העבודה שלנו מתייחסת לדבר הזה באיזשהו אופן שאולי מסתכל על התופעה הזאת קצת בהזדהות עם הילדים. נורא מודים למפעל הפיס שבחר בנו לפרויקט הזה. אנחנו מאושרים כי ברגע שנבחרנו לפרויקט הזה בעצם ממש אפשרו לנו לעוף. כי הורידו ממנו בבת אחת את כל הדברים הכל כך קשים של השיווק והיחסי ציבור. ואנחנו באמת יכולים בזכות מפעל הפיס פשוט לעלות על הגל ולעוף ולהתעסק רק באומנות ורק ביצירה. אנחנו בצהלה, בעיצומם של חזרות לפרויקט חיי רחוב ישראלי, פרויקט אפים של מפעל הפיס.
ולקחנו את ההזדמנות הזאת, ובאמת הלכנו all in עם כל הכוחות שלנו. אנחנו הולכים ליצור באמת מופע מיוחד שמספר את חיי הרחוב הישראלי. סטריט הוא סיפור של רחוב ישראלי, אבל הוא יכול להיות בעצם סיפור כמעט של כל הרחוב בעיר גדולה. לבמה מגיעות דמויות שמספרות את המצוקות שלהם, את החוויות שלהם, את השמחה שלהם, את האהבה שלהם. אנחנו נוגעים במאבק החברתי, אנחנו נוגעים באנשים שאנחנו עוברים לידם יום-יום ברחוב, ואנחנו בעצם אף פעם לא מסתכלים עליהם בעצם, אנחנו לא מעיפים בהם מבט שני, אם זה הילדים המופרעים האלה שרצים ויוצרים גרפיטי ברחוב ובעצם הם צועקים תראו אותנו, כי אנחנו עושים את הדברים הקיצוניים האלה כדי שמישהו יסתכל עליהם. שהצורך של החבר'ה האלו בעצם שיראו אותם. כשהחוויה שיעבור קהל צופים במופע היא כזאת שהם ילמדו להסתכל מאיפה מגיעות התופעות האלה ברחוב.